אנחנו כבר, זהו, הזוג התחתן, נכון? וכבר התחיל את החיים, נכון? שהמחות עבר, עברו. הפעם קודם התחבדו הרבה בנושא של חתונה נסגר, שהצניעות וכל הסוגיות האלה. השלמנו את זה, לא? אז טוב, שהמחות זה זמן גם כך חשוב בפני עצמו, לאיזשהו רגעות, לאיזשהו יחד, לאיזשהו, כמובן, שהמחות עצמם. לפעמים עייפים בשעה ברכות, וזה בסדר, זה טבעי. זה הרבה תהליכים רגשיים ונפשיים ומעשיים, שנושאים הרבה כוחות. ולכן זה טבעי שלפעמים מרגישים עייפים. וזה בסדר, צריך לשון. שון, לחליף כוחות. ולא בהכרח שחייבים גם לעשות כל היום שעה ברכות. כדאי לעשות, אבל הגול לעשות, אבל לפעמים, אבל זה אומר, תשמע, אני ערב אחד רוצה, זה בסדר, אני חובה. וזה גם, אני, בעולם ההלכתי, גם צריך להזכיר, לפי פשט השולחן ערוך, כל סעודה שיש זימון, לפי שלושה, אפשר להברך הגפן ואת המחה השביעית. אבל כמובן, בשביל שבע ברכות עם פנים חדשות וכו', אז זה משהו אחר. טוב, אחרי, טוב, אנחנו הלאה, משיכים הלאה. מה שאנחנו נעשה עכשיו, בעצם אנחנו נגיד כמה היסודות. שניים, שלושה יסודות בבניין הבית, ובזה אנחנו נסיים את הסדרה. כל יסוד זה שיעור בערך, לא? שלושה שיעורים, ובזה אנחנו נסיים, בעזרת השם, את הפרק הזה. הסדרה הזאת. אז היום רציתי לדבר איתכם על אחד הדברים שבעיניי הוא, אני ככה לא רוצה להמעיט, אבל הכי חשוב, אבל הכי חשובים שיש בעולם הזוגיות והמשפחה. יש לזה השלכות לכל החיים. לא רק זה משליך גם על צוות, עבודת צוות, משליך על חברות, על חברים, משליך על הורים וילדים, משליך על הרבה דברים. אבל בזוגיות זה ממש ליבתי ומשמעותי ביותר. וכמעט אני אומר שזה אחד העניינים הכי מרכזיים שמשפיע עם הזוג צומח, והקשר ביניהם מתפתח וגדל, והאהבה גדלה והיחד גדל, הקשר העומק גדל, או לא, או שהוא נשאר או שהוא יורד. אני קורא לזה הדייט השבועי, הפגישה השבועית. כן, הפגישה השבועית. אוסף למה. בסדר? כדאי, כדאי לך, אמרתי מקודם. למה שאלת את זה? עכשיו שמעתי לך לא. אמרתי שכן. לא, בלוח. אמרתי שכן, כדי שאולי ישתמשו בלוח. בסדר. תלחוק, תלחוק, כן. טוב, בקיצור, זה פגישה שבועית. עכשיו זה נראה דבר פשוט, מה זאת אומרת פגישה שבועית? מישהו לא נשוי, אומר לעצמו, רגע, פגישה שבועית, לזוג נשוי צריך לעשות מזה עניין. אתה כל בוקר, כל ערב, כל שבת, אתה בפגישה שבועית, מה העניין? אז זהו, שבאמת יש פער מאוד גדול בין לפני האירוסין, ואפילו בשנה הראשונה, לבין אחר כך. כי אחרי שאדם, תודה רבה, אחרי שאדם מתחתן, גדל שלו ילדים, בעזרת השם, ופרנסה ועניינים, יש הרבה, אדם עוסק בהרבה תחומים, בהרבה דברים. זה, בית זה תחזוקה, תחזיק בית. זה אפילו תחזוקה פיזית. זה פרנסה, זה עולם, עבודה, צריך עבודות בית לעשות. חינוך, זה עולם. הכנת שבת, זה עולם. חיי חברה כלליים, גם פה ושם. יש חתונה, אתה נוסע לחתונה, זה עולם. מתי הזמן נשאר לך לשבת בנחת, לאיש עם אשתו, ולדבר, דברי עומק. לא תמיד יש זמן. תתפלו לשמוע, צריך להתעקש על זה, ממש להילחם הרבה פעמים, לייצר פעם בשבוע פגישה. שנאמרנו בפגישה, כי פגישה צריכה להיות עם מתינות, עם יישוב הדעת, עם רוגע, עם פניות, הילדים הלכו לישון, זה הלך זה, לפעמים תיקח בביסידה, תצא. איזה נחת רוח, יכול להיכנס פנימה. היום בדור שלנו יש לנו עוד אתגר רבתי, אתגר גדול, ששמו? סמארטפון. כמובן, שאם אתה יושב כל שנייה מסתכל, זה גונב את כל תשומת הלב, וזאת בעיה חמורה. שם את זה בצד. זה לא קל לשים את זה בצד, כי קשור לך מעבודה, זה מפה, זה משם, משפחה מורחבת, משפחה
אף על פי כן. ולכן ליצור פגישה שבועית, קבועה, מה שנקרא ברזל, כל שבוע זה דבר לא קל, אבל זה דבר בעל פירות אדירים. בהתחלה זה פשוט, אבל אחר כך זה נהיה, אם לא יושבים על זה, זה לא נלחמים על זה, עכשיו מה קורה שיש אונס פתאום ערב אחד, אוקיי, תתחיל ערב אחר. תגיד היום אנחנו לא יכולים. אז מחר בערב, מצא זמן לכם, אז נשאר. למה זה כזה חשוב? למה זה כל כך מהותי? למה זה כל כך משמעותי? בכמה טעמים. קודם כל, האדם הוא, יש בו הרבה רבדים. תשאלו את עצמכם, אתם מכירים את עצמכם, כל הרבדים של עצמכם? נסתם לא, נכון? אתם עוד לומדים. עוד לומדים על עצמכם, עוד מתפתחים, ועוד תתפתחו. יש הרבה רבדים, יש נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה, יש דרגות. אתה מתפתח כל הזמן, דינמי. יש הרבה מאוד רובדים וחלקים בתוך האדם, גוונים, כן, אדם הוא אחד, אבל יש בו וצדדים באישיות שלו. ולכן, אתה צריך להכיר את בן זוגך, לעומק, אתה רוצה להכיר אותו לעומק, אתה רוצה להתקרב אליו, רוצה להתחבר איתו, הוא רוצה להתקרב אליך, רוצה להכיר אותך. אם לא תביא את עצמך, אם בני הזוג לא יביאו את עצמם, לא יהיה חיבור פנימי. עכשיו, לא רק זה, בתוך החיים הזוגיים, יש כל הזמן תנועה, לפעמים יש חיכוך, לפעמים יש חיבור, לפעמים יש כך, אתה תדבר על זה. שאתה לא יכול לדבר על זה באדוק, איזה חצי משפט. צריך לדבר, לפעמים צריך ממש לדבר, לעומק. זה לוקח זמן. זה צריך להיכנס פנימה, צריך אנרגיה שתתאים. צריך מקום שתתאים, זמן שתתאים, ואנרגיה פנימית שתתאים. צריך להקשיב, צריך להעביר עולם. עכשיו, מה קורה כשאדם לא עושה את זה, שזוגות לא עושים את זה? צלם יש כזוגות שלא עושים את זה. מה שקורה הוא זה שמצטברים כל מיני כיסים של קשיים וחיכוכים שלא פתורים. למשל, כשאתם הולכים להורים, נניח שלצד אחד זה לא פשוט, נניח שהצד של, כן, כל הצד לצד שלו, צד שבדרך כלל יותר קל לך הצד שלך, כי זה טבעי, כי גדלת שם ואתה אוהב ומתגעגע וכל מיני, אבל הצד השני ממש זה פשוט, ממש שקל לו, יכול להיות שכל הדברים מלחיצים אותו וקשים לו, וכל פעם אתה שם לב שלפני שהולכים, נוצר איזה תקלה, איזה בעיה, איזה לחץ, איזה התנגדות, אתה לא מבין מה קורה, ולמה יש התנגדות, ומה עושים, ואיך עושים. אבל לא מדברים על זה. פשוט זה קורה עוד פעם, אז שהוא בא לעצמו, רגע, מה? כל פעם שאני בא לי, לבית של הראש שלי, זה מפריע לך, או הפוך. מה קורה פה? כי, נכון, זה יוצר לחץ, זה יוצר מתח, זה יוצר התנגדות. או אחרי זה, הוא רוצה לצאת מהר מהר, בוא נצא מהר מהר. בוא לא נבוא, נבוא אולי עוד חודש. מה, אולי, לא, נבוא עוד חודש. אז חוץ מי, כמובן, משאלה, איך, בסוף צריך למצוא את הדרך, כמה, איך נושאים, עד כמה נושאים. ולא רק השאלות הטכניות, השאלות הנפשיות, הרגשיות, העדינות יותר. אם לא יהיה זמן שתשבו ותדברו על זה, בואו נדבר על זה. נשב, בואו נעשה דייט על זה, נשב על זה. מה מפריע? מה מפריע לך? מה מפריע לך? איזה דבר? אני יכול לתרום משהו בעניין הזה? אי כדאי לדבר עם ההורים איזה נושא? לפי זה דברים פירוטים כאילו, אבל הם משמעותיים. יכול להיות שאפילו בשבת, צד אחד לא יודע איפה יש עוגה או תה, או לא נעים לו לעשות תה. יכול להיות. מה, תרגיש בבית? תרגיש, הוא לא מרגיש. עדיין. יכול להיות, נכון? והוא שבת וזה, והוא אפילו שתה תה, הוא רוצה לשתות, הוא לא יכול לשתות. אז אם הוא יודע, אם בן זוג יודע את זה, הוא אומר, אוקיי, אז הוא אחרי, אתה רוצה תה, בוא, אני אקח תה, אתה רוצה. או שם את זה באופן כזה שזה יהיה גלוי, וזה פשוט, וזה לא יהיה לחפש בארונות, איפה יש... נכון? אז זו דוגמה פשוטה, מה עשית, אבל שיכולה לגרום תחושה של בית, או לא, או פחות תחושה של בית, בתוך מרחב משפחתי. או לפעמים נניח שהחתן מגיע לבית חמי, ותמיד אומר, תגיד מה התורה. הם מצפים ממנו, כי כל החתנים כן להוריד דבר תורה, וגם ממנו מצפים את זה, ולא נעים לו, מרגישים ממש איזה רב שכאילו מצפים ממנו, והוא לא שם. וזה מלחיץ אותו כל הזמן. מלחיץ אותו להכין, מלחיץ אותו אם הוא יהיה ברף, אם הוא יתחרה בחתנים האחרים, כן או לא, מפריע לו. נוח לו שלא דורשים ממנו את הדבר הזה. אוקיי? סוגיה, נכון? אז יכול להיות שצריך לעשות לאבא, להגיד לו, תשמע, אולי פעם זה, אולי פעם בכמה זמן. אבל אני רוצה שתבוא אותו, בסדר, אבל פעם בכמה זמן, בקונסטלציה אחרת, רוצים איזשהו פתרון ש... או שהוא יודע איזה מראש, ומכין קצת לפני איזה נקודה, איזה דבר, כל מיני. אבל זה עניין, זה יכול להחיץ. יכול להגיד בדיוק הפוך. הוא רוצה להגיד דבר תורה. אבל בישיבה כמה שנים, אברך כמדרשו, יש לו חידושים. לא שואלים אותו, תמיד זה אחרים, כאילו מה? הוא רוצה להתבטא גם כן. לא, בוא נעים אותו. זה גם יכול להיות, לא? תלוי אם החמש תמיד חכם או לא. אתה יכול שהוא מדבר, הוא מדבר. יש בדיחה כזאת, אומרים. הגמרא אומרת, לעולם ימכור אדם כל מה שיש לו,
ויסתם תמיד חכם. הפשט הוא כדבקות על ידי חכמים. אגב, זה פשט גם להיום. שם את החכם. אז על זה אומרים בחוטה, שאם החכמים ותמיד חכם גדול, אז גם אם אתה תמיד חכם קטן, תמכור כל מה שלמדת, כי יש את, את הרבה שזה החמיך, והוא יגיד מה לעשות לך ולאיש לך. אז הם צוחקים. ועם זאת, ברור שיש מה, אתם לא דיברנו על זה, כל מיני חכמת תמיד חכם, שגם כפשוטו שהיא תמיד חכם, כמובן, שהיא... המבורם תמיד היה אומר על זה. סיפרתי את זה, לא סיפרתי את זה. המבורם היה אומר, פעם סיפר סיפור, היינו אצלנו, זה אומר, סיפר על בת דודה שלו, דודה שלו, שקראו לו שפרינצה, או משהו כזה, ושפעם אחת היא באה, היא הייתה נערה בת 16, 17, יום אחד היא באה מעולפת הביתה. מה, שואלים אותה, מה קורה, מה... לא מדבר. כמה שעות לא יודעים, ואז הדודה אחרת, אה, אולי ראית חתן שלך. אמרתי, נכון, נכון, עשה כן. מה, מה כן, מה, מה חתן? היום מתארסים בגיל צעים עוד 15, 14, 16. מתארסים, ואיזה חצי שנה, שעה, אז הוא ראית את החתן, לא דיבר איתו כל כך, לא הכיר אותו, פתאום אתה עוד עובר ברחוב. התעלפה, כאילו. עכשיו הוא סיפר את זה ללמד, ש... שבשנים עברו, אז... איך היית יכול לדעת שהאישה היא ברת האחיד, להקים את הבית של תורה ובית של, של קדושה ושל עבודת השם ושל בריאות הנפש? היית מסתכל באחיה, רוצה אישה, לבדוק באחיה. אם הבית הוא בית תורני, תורה דרך אחים, אתה יכול להיות מי היא, כי מן הסתם היא חלק מהבית, והיא קיבלה את החינוך שלה בעיקר בבית. אומר ברום שפירא, זה יצא כדברך, זה בדורות עבר, אבל בדור שלנו, האישה היא עצמה תמיד חכם, היא לומדת בעצמה, היא לומדת בסביבות חינוך, היא בעצמה גדלה. אז קודם כל צריך להכיר אותה, ולהכיר אותה טוב, ולראות שהיא יש בה תורה, ויש בה יראת שמיים, ויש בה מידות טובות, ושהיא רוצה. זה העיקר. עכשיו, להוסיף גם כן, זה עוד תוספת. אבל זה העיקר, ככה היה אומר. אז ברור שזה העיקר. ועם כל זה, ברור שלא במשפחה, למשפחה יש גם משמעות. שאל אותי, זה לא מזמן מישהו. שאל אותי, זה לא... שאל אותי אחד ה... זה בחור שתייעץ, אומר לי, כך וכך וכך המשפחה, אבל אחים כך, וזה כך, וזה כך. מה, צריך להתחשב בזה? צריך לחשב שההורים הם מסורתיים רק, והם לא בתוך העולם התורה. צריך להתחשב בזה. אמרתי, בוודאי שכן. מה, המשפחה זה לא, אתה לא הופך חלק מהמשפחה הגדולה. הילדים שלך לא הופכו את הנכדים של הסבא והסבתא, זה הדודים. זה משפיע. יש לזה משמעות. האם זה דבר היחיד? לא. יש עוד הרבה דברים, ותלוי בקשר, ואם זה קשר מאוד מאוד מיוחד, וייחודי, ואתה בגיל מבוגר, אז אוקיי, זה משהו אחר, או סיפור אחר. אבל באופן פשוט, יש לזה משמעות. חשובה, ככה זה בחשבה. טוב, סגוריים, נחזור חזרה לעניין, זה פשוט הזכרתי בזה בגלל הביקורים אצל חמיך, לכאן או לכאן. אז, הפוך, כן? רק אמרתי כדוגמה, אז אם בן זוג עוברים חוויות שלא לא קלות להם ולא עושים על זה דייט, לא יושבים על זה, אז איך זה יתכנס, איך זה יתפטר? לא רק שזה יתפטר מעשית, גם רגשית. תרגיש אותו, תבין אותו, תבין מה עובר עליו, מי הוא ומה הוא ואיך הוא. ופה אם הוא רוצה לדבר או לא רוצה לדבר, נכון? זה טיפוס שונה. ומה מפריע לו לדבר? ואיך? עולם, זה עולם, כל דבר זה עולם, אתה מכיר אותו לעומק. אם לא תשבו על זה, אז לא תכירו. וגם לא יהיה צמיחה בעקבות זה. כן. הדייט הוא דווקא על הקשיים? ממש לא. בדייט יש גם חלק החיובי. איזה דבר שהיה מאוד משמעותי, ואיך צמחנו ביחד, ולתת פרגונים, מצוין. חלק מהדייט זה פרגון. היה מאוד משמעותי לי, כך וכמה שהיה. שמחתי בזה מאוד, וגם, לא תמיד זה ביקורת, גם זה תהליך פנימי שאתה טוב עם עצמך. לפעמים מדברים עם עצמו תהליך, תהליך בישיבה, תהליך בעבודה, מישהו פגע בו, מישהו, אז שיהיה ידבר, ישתף. עלי כך וכך, ועלי כך, איך אני צומח? איך אני צומח? לא צריך להגיד את השם, כבר אמרתי כמה פעמים. לא אני, פגע בי מישהו, מה צריך להגיד, מה זה חשוב, מי זה? אני כן, זה ממש חשוב, כי זה בדיוק, בדיוק הסוגיה, אתה לא יכול לצמוח מזה, אוקיי. אבל סתם ככה, לא צריך להגיד מי. וככה אני מרגיש, מה אני עושה? ואז אתה משתף את הכאב שלך, איפה זה מאוד פגע בך. ואם זה חבר המעלה, נכון, זוכרים את הרמב״ם שיש כמה סוגי חברויות. חבר הנאה, חבר התועלת. הכי גדול זה חבר המעלה. שבזוגיות יכול להיות כל הדברים. גם חבר הנאה, גם חבר התועלת, גם חבר המעלה. גם דואגים אחד לשני פיזית באלף ואחת צרכים. אבל גם חבר המעלה, שזה פסגה. איך עולים יחד בעבודת השם, במידות, איך צומחים? הנה הסיטואציה. בואי תעזרי לצמוח, בואו נחשוב ביחד איך צומחים בסיטואציה הזאת. שנייה, יושבים, אז פורסים את העירייה. ואיך צומחים? חבר טוב, ממש חברים טובים.
ככל שמכירים אחד השני יותר טוב, אפשר לפרסע יותר טוב. עכשיו, גם כשזה בלי קשר לשום דבר, או הפוך, חוויה חיובית. אמרתי, זה חוויה מדהימה, איזה ככה היה, איזה אור גדול, איזה כמה שימח אותי, כמה זה היה מדהים. תספר, תספר, תשתף באור, בברכה. מישהו כתב לך פתק מדהים, נכון? יכול לקרות. בעבודה, אתה מורה, או מישהו, או סתם חבר, אמר לך משפטים מדהימים. וואי, תשמעי מה הוא אמר, כדאי לך, כדאי לשתף במשפטים האלה, הטובים. עוד שנייה, שנייה, אני אתן לי לגמור את זה, ואחרי זה אני אשאל. אבל דיברנו על ביקורת, או לא דיברת על ביקורת העיקרית, רק ביקורת צדית, מה ביקורת העיקרית? לא ביקורת, מה שאני קורא זה לא ביקורת, זה סוג של קושי. אבל בוא נגיד, הדבר הכי רגיש, זה ביקורת זוגית. אבל זה קיים בעולם, שלפעמים קשה לך, קשה לך איתה, קשה לה איתה, אותך משהו קשה. נפגעת. צריך לדעת להגיד נפגעתי. קל להגיד לגברים נפגעתי. קשה. צריך ללמוד. נעלבתי. כן, נעלבתי. עכשיו לא צריך לקרוא את הדדה בשביל זה. אפשר להגיד, נעלבתי, מבקש סליחה, ואז הדדית, כאילו, הפוך. ואז דבר על זה, יש לך מה להגיד על זה, אז דבר על זה בדייט. זה מאוד חשוב. כי אם יש דייט, יש מקום שהולכים לדבר על זה בנחת, אז גם אם עכשיו אין זמן, וזה לא המקום ולא ההקשר, אתה יודע שאין זמן, אז אתה רגוע. אבל אם לא, ואין מקום וזמן נורמלי שנדבר על זה, אז מה יקרה? זה כל מה מחלחל בפנים, זה לא יוצא, זה חורק. אבל אם יש דייט, מדברים, ואז סומכים גם. קרים לעומק וסומכים. ואז צריך לדעת איך לדבר. איך להגיד ביקורת, אז נגיד את זה עוד מעט. איך להגיד ביקורת, ואיך לומר סליחה. איך להקשיב לביקורת. לעולם, שאחרי זה פיסה. גם פרגונים, הדבר הזה עוד מעט פרגונים. כן, לפני שאני אמשיך. יש איזשהו משהו שאני מכיר אותו. לפעמים חברים שאנחנו מדריכים ביחד, ואז אנחנו רוצים להיפגש ביחד כחברים ולדבר אנחנו כאילו על בינינו, על הקשר שלנו. אוקיי. ואז מה שקורה, אנחנו כל הזמן מדברים על דברים אחרים, על חניכים. אז אני משער שזה גם אצל בני זוג, אז באים לדבר ביחד, עושים את הפגישה הזאת, ואז יוצא שכל הזמן מדברים על הילדים. או כל הזמן מדברים, במקום לבוא ולדבר על אז השאלה אם יש דברים כאלה שערב... קודם כל, האם יש בעיה כזאת? ודאי שכן. האם זה קורה? ודאי שכן. הילדים, אגב, זה גם חלק מהמשפחה, וגם חלק מהתהליך שלך מולם. לפעמים זה גם הילדים, גם זה אתה. כי חיה לי עם הילדים, לא רק הילדים כשלעצמם. חיה לי עם הילדים היום, איך הילדים אתמול. אז לכן, גם זה קשור אליך. וגם הילדים עצמם. וגם צריך לדבר עליכם. בסדר? ואם לא מספיק, תעשה פעמיים בשבוע. יש נושאים שעדיף לי, מנע מלפתור, כאילו עדיף להתרכז okay. בנושאים, מה הנושאים שצריך להתרכז בהם בשיח כזה? כמו כל שיחה, צריך להיות מספיק חכם בשביל, לא יודע, אתה יכול לפנות לכל הכיוונים, אז אתה רוצה בסוף לאסוף את זה וללמוד משהו. אני חושב שהכי טוב בסוף, אם נניח זה אירוע ביניכם, אז מה קורה פעם הבאה? זה ההבשלה, לא תמיד מגיעים, צריך להגיע לרמה הזאת, אבל זה המקווה. יש שיחת עומק, הבנתם אחד השני, מה פעם הבאה? איך פעם עושים את זה אחרת? איך נמצא דרך, נוסחה שהיא מתאימה. הוא אפילו הולך עכשיו, אתה שואל פעם, רגע, זה מתאים? זה מתאים? ואז משנה. נוצרים שינוי. עכשיו נחזור רגע לנושא של ביקורת, איך מקשיבים ואיך נותנים. כאשר מישהו בא לתת לך ביקורת, מה קורה לך באופן טבעי? לנו, באופן טבעי. הגנה, נכון, אתה אומר, תשמע, נראה לי, אתמול היה, אני אספר לך אתמול מה היה אתמול, איזה דבר, בוא תבוא אליי. איך תרגישו? מגננה, נכון? מישהו מחמש שלו עושה, אתה מגיש, אתה רוצה להתגונן. הרבה פעמים, הטבע שלנו, רוצה להתגונן ולחיות ולשמור על חייו ועל ערכו, ואז הוא מתגונן. ומה קורה שהשני טועה בחלק מהדברים, באמת, לדעתך? אז בכלל, יש לך הכי טוב, יש לך תגובה, זה טעות בכלל. נכון? אספר לכם סיפור, לא שהייתי פעם לפני כמה שנים טובות, איזה אבך אחד שהיה באיזה הקשר, הביא לי מכתב. שלוש עמודי ביקורת, כולם. עמודים גדולים, ביקורת. ככה, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. טוב, ברגע שאתה מוכן להתחיל לתת ביקורת, אז על השלב הראשון אתה קורא, קראתי את המכתב הזה, 80%, זה פשוט טעויות שלו. פשוט מתחיל בחיים, לא מכיר איך דברים פועלים, ולכן הוא כתב, 20% צודק. אז בחוויה הראשונית, אתה יכול להגיד, וואו, מה זה ביקורת? 90%, אני לא מכיר את החיים. 60% ביקורת עליו בכלל, הוא בכלל לא יודע את האירוע, הוא לא מבין את המציאות בכלל. 20%
בסדר, 20%. אז אני קורא לזה ככה, העורך דין שלך מרוצה. אם אתה מעורך דין, אסביר איך זה פה טעות ואיך הכל. אתה הופך את הכל, יש כתב הגנה, כתב תביעה. אוקיי, אתה הופך את המהלך, העורך דין מרוצה, עשית את הכל הפוך. בצדק גם, 80% הפוך. זה ברובד אחד. אבל יש עוד רובד. רובד אחר. זה תלוי בגישה. אם אתה שואל את עצמך, תשמע, מישהו בא, תרח, וכתב לך 3 עמודים. עליך. יש לו מה להגיד, מה להגיד לך? מה יש לו מה להגיד לך? עליך. זה לא שווה משוחה. תחשוב רגע, אם אתה רוצה לצמוח בחיים, באמת רוצה לצמוח, לא סתם. מישהו בא, תרח, ואמר לך, לדעתי צריך לצמוח בזה, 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 בזה. לא תקרא את זה בתשומת לב, אולי תצליח לצמוח. יכול להיות שאפילו הוא אמר טענה, שאיכשהו ניסח אותה, היא טענה גרועה, היא לא מחזיקה מים, טענה גרועה. אבל יש שם נקודת אמת אחרת, שהוא בכלל ניסח אותה. אבל אתה יודע שהיא אמת ואתה יכול לצמוח בה. אז אם אתה קורא את המכתב עוד פעם, בעיניים חדשות, בעיניים של מה? שאלה אם אני יכול לצמוח במסמך הזה בזה אופן. לא כי כשהוא אומר, לא כי הוא אומר, ולא כי זה כתוב, אלא האם יש פה, איזה ניצוץ אמת שאני יכול לקחת אותו ולצמוח ממנה? אני לבד, עזוב אותו עכשיו. אני קורא את המכתב, יכול או לא יכול. בוא תקרא עכשיו מחדש את המכתב. ותחפש אם יש פה איזה אלמנט משמעותי שאתה יכול לגדול ממנו. אם מצאת, וואלה, מצאת, איך מצאת עכשיו? צריך למצוא אפילו יותר מה שהוא חשב, אולי דברים אחרים. אם זה אמיתי, רק אם זה אמיתי, לא אם זה לא אמיתי, לא כי הוא אמר. מצאת יופי, תיקח, תשמח בזה, תקנה לך, וואלה, נלמד. נלמד מזה, חשוב ללמוד, שזה לתקן את זה ולהפנים את זה. זה גישה אחרת לגמרי, זה גישה אחרת. עכשיו תקרא לברך, אז תגיד לו, תשמע, קראתי אותם שלך בצומת, למדתי ממנו הרבה דברים. למדתי את זה, ואת זה, ואת זה, ולמדתי גם את זה, וגם את זה, אפילו זה גדול. קודם כל תודה לך, למדתי. תודה. ועכשיו אני אשמח להגיד לך גם כמה דברים. על המכתב, אתה מוכן לשמוע? ואז אתה יכול להגיד לו איזה דברים שאתה חושב שחשוב שהוא ידע. וגם זה חשוב. גם זה חשוב. כי אם היהודי 80% הוא לא יודע, הוא לא מכיר את החיים, אז הוא לא מכיר את החיים. וזה לא טוב שהוא יחשוב שהוא כל ה-80, שחשוב לא נכון, על יחם ועל החיים. ולכן יש לי להגיד לו, גם את דעתך? זה בית שני, אני חושב אחרת. אתה אומר ככה, אבל באמת ככה, לא נגדך, אבל באמת, תדע, זה דעתי. אז אתה עוזר לו גם, וגם מאזן את האנרגיה ביניכם. כי אם תעשה רק מה שאמרתי מקודם, זה לא מספיק. כי סוף סוף הוא בא להוכיח אותך, מה אתה אומר על משהו כל השאר? וגם, מה הוא צריך לתקן? גם יכול להיות שהוא צריך לתקן דבר או שניים. וזה בסדר, תגיד לו, תשמע, דעתי בנושא הזה, אתה צריך לסור, זה גישה לא נכונה. זה חשוב, משמעותי, זה בונה גם אותו, בונה גם אותך, גם את היחסים ביניכם. אבל אני אומר, ההבדל הוא גישה אחרת לגמרי. גישה אחרת לגמרי. האם אתה בא רק להתגונן, כמו הטבע הראשוני שלנו, או אתה מנסה לצמוח ולגדול ולחפש את הנקודות שיכול לצמוח בה. זה פשוט סיפור אחר. ופער עצום ביחד, במה שקורה, מה שמתחש. בין זוג זה קריטי. אז נניח, האישה אומרת כך וכך וכך וכך. תחשוב, תעצור. תחשוב. מה נכון בזה, מה אתה רוצה לקחת מזה, מה לא, מה לא, מה כן נראה לך. מה שנראה לך, תגידו, באמת לא שמתי לב. צריך לצאת להתנצל עם זה. ואז, תלמד, תגיד, לומד את זה. אבל מה שיצא, שנראה לך לא, תגיד גם לא. תגיד, זה לא נראה לי ככה. זה נראה לי אחרת. הרבה פעמים, אחד העצות הטובות ביותר, שאני מכיר, לשיח איכותי, אפילו בנקודות רגישות בביקורת, זה לספר את הדברים מנקודת מבטך. לא להגיד להפך, זה עד. אני רוצה לספר לך איך אני ראיתי את הדברים. איך זה יצר לי בתוך התהליך שאני עברתי. אז זה היה ככה וכך, והיה ככה וכך, ואני חשבתי ככה, ואחרי זה חשבתי ככה, ואחרי זה חשבתי ככה. לפעמים רק ציור התמונות, אומר, וואו. היא אומרת, וואו, לא חשבתי ככה בכלל. לא הבנתי ככה, גם הפוך. וואו, לא חשבתי שזה נראה ככה, לא, הפרט הזה לא היה חסר לי בכלל. חצי הפרט הזה גם היה חסר לי. וואו, אז אתה גם מקשיב. לא לתקוף, לספר את זווית מבטך. זה אחד הכללים שאני חוזר עליהם גם בשומרים על השלום. כלל יסוד, זה נקרא מסרי אני. מכירים את זה? דיברת על זה פעם? מה? מסרי אני, מסרי אתה. זה אחד הכלים בעולם הגישור. תחשבו על זה למשל. נעשה גם את, כן.
טוב, משפטים יחסית עדינים, אני אומר, אתה אומר, משפטים חריפים, אני לא מדבר על זה, משפטים עדינים. אתה אהבת אותי, אתה פגעת בי מאוד. אתה, שומע לך, אתה? אז אני אתגונן אותך, נכון? או, את לא מקשיבה לי, את לא נתנת לי מקום. זה נקרא מסרי אתה. אתה או את. הרעיון הוא להפוך את המסרים בשפה הזאת למה שנקרא מסרי אני. מה זה מסרי אני? מסרי אני, אתה אהבת אותי, אפשר להגיד, נעלבתי. נעלבתי ממך, נעלבתי ממך. אפילו מילה ממך, אבל נעלבתי. נעלבתי ממך, הגשתי אלבון. ממך, לא, אתה אהבת אותי. אני נעלבתי. יכול להיות שהשני בכלל לא רצה להעליב, הוא התכוון להעליב. אמר משפט תמים לגמרי, אבל היא נעלבה, בסדר. אבל להגיד, אתה אהבת אותי, אני אהבתי אותך, אני אהבתי. אני אמרתי משפט שלא קשור לשום דבר, אבל את לקחת את זה, את אהבת את עצמך. נכון, לקחת את זה. אז אני אומר לך, לא אני, לא אתה אהבת אותי, אני נעלבתי ממך. אוי, נעלבת, למה נכנע למה נעלבת? אני אמרתי, יאללה, בוא תסביר לי איך, אני אסביר לך למה אני התכוונתי. אז זה משהו אחר. אני נעלבתי, אתה אהבת. או, נעלבתי ממך. מאוד נפגעתי ממך. ממך, או מהדיבורים שלך, או מהמעשה הזה. אפילו יותר טוב משהו ממך, מהמעשה הזה, מהדיבור הזה. אבל גם ממך אפשר להגיד, מאוד נפגעתי, נפגעתי. לא, אתה פגעת בי. את לא מקשיבה לי, או את לא נתת לי מקום. אני מרגיש שאין לי מקום בשיחה בינינו. עכשיו אני אומר, אני יודע לזה שאי אפשר אותך להביא תמיד, בכל משפט, עכשיו אלף פעמים, בסדר, אבל זה כן דרך, זה דרך שבעצם בוא תתאר את החוויות הפנימיות שלך, ואיך ראית את הגודל בבתך, בסיטואציה, מול בן הזוג. עכשיו, כשאתה מתאר את זה בשפה רכה ומסביר את העולם הפנימי שלך, אפשר להקשיב, אפשר לצמוח, אפשר ליצור דיאלוג, אז ככה, ככה, כן. אני כבר אחרי הסתמשתי בזה דווקא הפוך, כאילו אמרתי לבן אדם, סליחה, כי פגעת, לא כמו שאני מנפגע או לא נפגע, אתה רצית לפגוע. בן אדם, הלכת או קיללת אותו, ומצד השני מתייחסת לזה, לא, זו סוגיה אחרת, אבל קודם כל אתה רצית לפגוע בבן אדם, אז אתה קודם כל רצית משהו. זה כמחנך, אתה רוצה להגיד, כמדריך אולי, אבל זה לא כל כך, בני זוג זה לא כל כך הסיפור, בדרך כלל. כלומר, מתי בן הזוג שלך רוצה לפגוע, רוצה להשפיל, רוצה, טוב, אם הוא רוצה להשפיל, תגיד לו ש... אני אומר, אתה אמרתי, הייתי דן איתו על הנושא הזה בכלל. אתה לא חושב שאולי זה גרם לו השפלה, אתה לא חושב ש... הייתי צריך להגיד סליחה, זה לא פשוט. כאילו ככה, גם זה בעדינות. כן, מי היה עוד שאלה רגע, אתה שאלת מקודם, מישהו רוצה לשאול? חבוד. למדתי מחבר, שאם מישהו עושה לי משהו שמתנהג אליי בצורה מסוימת, או עושה לי משהו שזה מפריע לי, אז אני אומר לו, נגיד עכשיו יש מישהו שהוא עכשיו בא ו... צחק עליי, על איך שאני נראה לי. אז אני אומר לו, זה מרחיק אותי שצוחקים עליי. זה מעציב אותי שצוחקים עליי. או נגיד, זה לא נעים לי שנותנים לי מכות בגב. ואז הוא מבין שזה אליו, אבל אני אומר, בכללי, אצלי זה לא נעים הדבר הזה. זה מפריע לי בכללי הדבר הזה. מה השאלה שלך? ואז לפעמים זה אפילו יותר קל מ... זה פוגע בי שאתה צחקת עליי עכשיו, אני פשוט עוד יותר הולך עוד אחד אחורה. אמרת, אתה צחקת שוב. צוחקים עליי. אני... שבסוף זה כן יהיה מורן, שלא נכת יודע... לא לקשר את הדיד הזה, צריך עוד דיד. כי לא להגיד נפגעתי ממך, להגיד נפגעתי. שלא אומר, גם זה צעד, הרחקת לכת, אתה רוצה עוד יותר? לא, זה בסדר, הרב. לא, זה צעד אחד, כאילו זה עוד יותר. יש מה, אני אגיד לך. זה... אלא אם כן, יש חוסרים. אני אגיד לך, זה מצד אחד... מצד אחד, זה טוב. כאילו, יש לזה מקום כמובן. מצד שני, לא תמיד זה טוב, כי זה גם מרחיק קצת. לא נעים לי שמדברים עליי ככה. מי מדברים? כל מי שמדבר פה באזור. רגע, לא רק אני פה איתך? לא, מדברים. יש שמדבר. לא נעים לי שמישהו זה... כאילו, מה, מי זה המישהו הזה? אם אתה יש לך את זה בבית. לא נראה לי שמדברים עליי ככה. אוקיי. זה רמז. כן, אבל יש בזה גם אלמנט של ריחוק.
אז אני לא מבטל את האמירה הזאת לגמרי. אפשר גם, אפשר. אפשר, אבל צריך בחוכמה. כמו כל דבר. צריך לראות, צריך לראות. אם זה הכי נכון, תעשה, תלך עם זה. אם זה לא מרגיש לכם נכון, לא מרגיש שזה מכוון, זה מרחיק, זה מרוסה מדי. אז לא. האם זה דרך? דרך. אפשר לראות שזה דרך. לילדים זה יותר קל להגיד. לא נעים לי שעושים לי ככה. זה אפשר להגיד. אולי זה תלוי ביכולת של המקבל. אם אתה יודע שהוא יכול לקבל לגמרי, אז אפילו יהיה אפשר להגיד אתה. ואם זה פחות, אז אפשר לבוא להגיד, נעלבתי ממך. יכול להיות. אני מסכים. בכלל, גם בכלל אני אומר, בסוף, לפי, כשהחברות מתפתחת והקשר גדל, אז לפי אפשר להרשות את עצמך דברים יותר, כי זה לא יערער את זה, זה... ואם אתם עוד יותר מפותחים, תצחקו גם איזה קצת. אז זה בהמשך, אני חושב שהומור וצחוק זה מאוד מאוד חשוב בזוגיות. מאוד חשוב, מדי פעם בדיחות וצחוקים ו... לא רק כזה כבדות ורצינות. כותב החזוני שכותב ש... היה כנראה אברכים שכיבדו את השוטר, אמרו, יכבד את אשתו יותר מגופו. אז אמרו לו, אולי את מוכנה, אולי כבודה מוכנה, כל מיני כאלה. אז אמרה לה, לא, לא, לא. אמרה לה, חיבה ואהבה והידידות חשובה לה יותר מהכבוד של מרחק. כי אני אומר, יש כבוד, אני יודע שיש כבוד, אבל איזה בדיחות הדעת, איזה... זה טוב מאוד, זה דבר מאוד מאוד חשוב ומשמעותי. בכלל בחיי הבית, וגם בדייטים, וגם בכלל, לצחוק. אפשר גם לצחוק טיפה אחד על השני, אחד על עצמו. קצת קור טוב, זה בסדר. אם אתה אחורי, אם אתה לא תצחק על עצמך, או אם בן זוג לא תצחק עליך, מי יצחק עליך? אז זה טוב, זה טוב. רק כן צריך לשים לב שזה בטעם הטוב. ושהשני מקבל את זה, כמו שאתה התכוונת, להעביר את זה. כי לפעמים זה לא ככה. כן, רק צחקתי, כן. לי זה יחיב. בסדר, אוקיי, אז אם יש לכם דייט, אז זה בסדר. אבל ככלל מאוד חשוב שהומור וצחוק זה אחד התבלינים הטובים ביותר שיש בכלל, והבית בפרט. הרב אדלשטיין, זה חצי לכי ברכה, הרב שרמת השרון, הוא מספר של החזוני שהיה חוש הומור. הוא אומר, מה שקוראים היום חוש הומור, שבאמת זה חוכמה ושמחת חיים. אין שנינות ושמחת חיים. אז זה דבר מאוד מאוד טוב. עד כדי כך שהייתי ממליץ לכם אפילו, שלקרוא מדי פעם בדיחות טובות, או לשמוע בדיחות טובות, ולשתף. ולשתף בו, שמי בדיחה טובה, מה ששמעתי היום, משהו משהו. ספר את הבדיחה, שתף, ואפילו תשמע, אתה מישהו שיש לו בדיחות טובות, תגיד לו, בוא תגיד לי כמה דברים. זה נלמד מעשה רב של אבא שלי, שיחל לכם טובים, שהוא יש לו בחיים שלו, הוא כותב, בדיחות טובות הוא כותב. איזה כוח של בדיחה. הטיב בבדיחותה, ואחר כך הטיב פותח את השיר בבדיחותה, ואחר כך באמת. מה זה? גם מסיים, תמיד הוא מסיים גם בבדיחה. אה, שמסיים את השיר. כן, כן. אז זה דבר גדול. לא, לא, לא ספר את זה לשיעורים אחרים, לשיעור אחרים. הרב אשכנזי, זה חצי כברכה. הרב של הרב שרקי ושל הרב, זה הרב שרקי, נכון, יש לו... אז זה שירה מרבו, הרב אשכנזי, בעל הרב הניתור, מה שקראו לו. הוא היה אומר בדיחות מדי פעם, והוא הרגיל לומר שכל רב שהוא לא מחייך ומצחיק, הוא לא רציני. זה... טוב, אז דיברנו עכשיו על הפגישה הזאת, אז דיברנו על התהליכים שצריך לעבור מהדיבור הזה, והגילוי הלב שיש בזה, וזה יוצר... גילוי הלב עוצר קשר, עוצר חברות, וגם אתה יודע לקבל, כי אתה צומח, ואתה אומר, כבר, אני צריך לקבל את זה, אני אשתדל מזה, שמוע להקשיב, וגם להתנצל שצריך, וגם הפוך. פה אני רוצה להגיד עוד הבחנה, עכשיו גם הפוך, אז איך להעביר ואיך לשמוע וכסלח. בלהעביר ביקורת, בלהגיד את הדברים, אז יש עוד יסוד מאוד חשוב, לא להיות בטוח ב-100% שאתה צודק, ושהבנת את כל האירועים, והכל בטוח בכסחה. לבוא עם, זה הזווית הראייה שלי. מה את אומרת? מה את חושבת? ככה אני חוויתי את זה, ככה הרגשתי את זה, נראה לך אחרת. אתה אומר את האמירה שלך. תבוא פתוח לשמוע, אולי תשמע דברים חדשים. אולי תצמח מחדש מהסיטואציה, תצמחו יחד בסיטואציה. זה עולם שלם, עולם שלם ללמוד, להכיר ולהבין אותו. ועם זה אתם מבינים ומכירים אחד את השני,
הרבה יותר לעומק, וצומחים, הקשר צומח. הניסיון מלמד שהליבה הזאת היא מאוד מצליחה, מאוד. כי קודם כל אתם פתוחים. ובאמת אם יש קושי, שימו אותו על השולחן, יש פיגור, שימו אותו על השולחן. ומכירים הרבה יותר לעומק אחד השני, ומשתפים ברצון הפנימי של כל אחד עם עצמו, לעלות ולהתפתח ולגדול. ואיך זה קורה ביחד, ויש לב, זה הלב הזוגי, הפועם. אז זה, רציתי להגיד עוד דבר בעניין הזה. עכשיו, גם כמו שאמרתי פה, לכל כלל יצא מן הכלל, ותמיד אתה יכול לכתוב שיחה מהצד, תמיד לדפשיט. שלפעמים, לא, אי אפשר לחכות, בוא נעשה את זה עכשיו, בוא נדבר עכשיו, לפעמים זה, לפעמים צריך לחטוף שיחות גם, כן? אבל דרך המלך זה מה שאמרתי עכשיו. שזה מקום מסודר, קבוע, יש לו הרבה הרבה מאוד ערך. כן. אם אני יודע להגיד שאם נגיד ביקורת, אז הצד השני ככה זה יותר מדי קשה. נגיד לדוגמה על הגלוגיות, אם נגיד שזה לא טעים, כאילו, אם נגיד זה קצת לא טעים, אז ככה זה, אתה חושב שזה רק רמז, אז איך אני יודע, כאילו, נגיד אם יש לי משהו שקצת מפריע לי באשתי, אז מפריע לי בקטנה. אז עדיף אולי בכלל לא להעיר? זה שאלה טובה. להעיר, ויכול להיות שכך את זה קשה מדי. לא צריך כל דבר להעיר. אפשר לבטא על כמה דברים. אפשר להגיד, תצא את זה בקטנה, נעזוב, שתיות, כל דבר צריך לדבר. והאיסאו. האזרום, בדיוק, האזרום. זהו, גמרנו, אל תתעכב על זה. כמו אצלך באישיות, יאללה, ואזרום אותי, קודם כל דבר לא תצא ראש. ולא תצאו ראש. שחרר. אני הכרתי זוג. חבר שלי דיבר איתי פעם על זה, שהיה איזו תקופה שמרוב ביקורת, זה היה שיגרון, מרוב כל דבר, גם היו תקופה רגישה. הם עשו עוצר ביקורות לשבועיים. שבועיים, אין ביקורת, כלום, לא מדברים, אין, לא מה, שבועיים, זה ככה הועיל להם, שחרר אותם, הרגיע אותם, נתן להם איזה אנרגיה, כן? לפעמים, זה מוגזם, צריך גם לזרום, נתן להם, היה איזה דבר קטן, לא בסדר. עוד דבר בזה אני אומר, זה עבודה שנקרא עבודה שנקרא לעבודת נושא אבון. נושא אבון עובר על פשע. נושא אבון, מה זה נושא אבון? כאשר אדם יש לו חיסרון, אני חושב שהחברות יש לו חיסרון מסוים. יכול להיות דבר כזה, חברות על חיסרון מסוים? יכול להיות, נכון? הוא דמיד מאחר ברבע שעה, מה לעשות, הוא מאחר. רבע שעה. אתה יודע לעשות את החברות, אתה יודע, זה מאחר ברבע שעה. וכל פעם אתה מוכיח אותו על זה, והוא מתנצל, ועוד פעם, ועוד פעם נשיא, ועוד פעם, בסוף זה בעיה, נכון? עכשיו, באיזשהו סלב יש גם צעד שאדם התחיל להקין, אוקיי, יש לו חיסרון מסוים. אני מוכן לסבל אותו. עכשיו הוא יסתדל, לא שהוא לא יסתדל, הוא יסתדל. השני יסתדל ויתאמץ כמה שאפשר, זה חשוב לו ויסתדל. אבל אתה, אופן עקרוני, אתה מוכן לשאת עליך את זה? לקבל את זה עליך? זה נקרא נושא עבון, כאילו עבודה של נושא עבון. יש בחוגה ואנחנו בני אדם חוסרים, אבל אחד הבא חתנו, נכון? הוא נושא עבון גם. עובדה שיש לנו נטייה לחתור, שיש לנו נטייה להתפספס, אנחנו בני אדם. יש לנו נטייה לא להיות בשלמים, נכון? אז כשאתה יודע שבן אדם פלוני, יש לו בעיה מסוימת, יש לו חולשה. אז עצם הידיעה הזאת, ואגיד, אוקיי, למרות שאני אוהב אותו, ואני שמח בו, ויש לו כך הרבה דברים טובים, נכון, זה גם את החולשה הזאת, נכון. זה קשה לי, אין ספק שזה קשה, בזוגיות זה ממש, אתה כאילו משלם מחיר על חיסרון של זולתך. אז זה דבר הכי קשה בזוגיות. אבל עם זאת, אתה אוהב אותו ושמח ורוצה בו, אתה מקבל את זה לעצמך. בכל אופן, זיכוך, תיקון. בהמשך אולי נדבר על איך אפשר להפיק מזה מרגלית יותר עמוקה, אבל אפילו הרמה שאמרתי עכשיו, זה דבר משמעותי. זה מאוד מאזן את האנרגיות הביתיות. מצד שני, אם זה חיסרון משמעותי עבור הראשון, אז אני משתדל, באמת משתדל, באמת להתאמץ. וגם להגיד, אני יודע שמדי פעם זה אני מגזים, אז אני מתנצל מעכשיו. מדי פעם להגיד, אני שזה מוגזם, אני מתאמץ. וזהו. יש מושג כזה, נושא עבון, יש צד כזה באישיות ובזוגיות וביחד הזה, שאתה מבין שיש בו את הקושי, את החוסר הזה. עכשיו, כמובן, אתה עושים על זה פגישות, משתדלים להתקדם ולצמוח, וכל אדם באמת משתדל להתקדם ולהתפתח. ואם זה עושה את הצד הזה גם כן בעולם, צריך להכיר אותו ולדעת גם כן. זה חלק מהתיקון שלי, זה חלק מהאיכות של האישיות שלי ומההתמודדות שלי בחיים. בסדר, המציאות לא מושלמת. מה, אתה מושלם? מה אתה עושה עם החיסרון שלך?
אתה מתמודד איתם, נכון? אז גם פה יש צד כזה. יש הרבה דברים טובים, מעלות גדולות. ויש גם חיסרון כזה או אחר, ובסדר. גם זה, גם מה שאמרתי עכשיו, צריך להכיר. תגידו לי, אבל זה סותר מה שאמרתי מקודם. נכון או לא? אני לא עושה. אוקיי, אז זה נכון וזה נכון. שני דברים נכון. כן. יש לנו נטייה שאנחנו רוצים שהכל יהיה הכי טוב. רוצים לצמוח בחיים, פתח, להשתלם, להיות איש המעלה, כמה שדע לגדול. ברור, זה טוב מאוד. אז דווקא שפיק... אבל בלי פרפקציוניזם. בלי שזה יכול להיות מושלם 100% אחר, זה לא שווה. כן, בסדר, פתחים, גם אם זה לא מושלם. שמחים, שמחים בחלקך. אני שמח בן זוג, גם זוג, אני שמח בו, גם כשהם לא מושלמים, או כשהם לא מושלמים. פעם שמעתי, הרב יושב את המשפט, הוא אמר, לא כדאי לחיות עם בן זוג מושלם. למה? מה? לא נעים. כל הזמן לא, אתה שם פסלה פה, פסלה שם. הוא 100%, זה בעיה. כאילו, זה צריך פער גדול מדי. צריך בן זוג כרכך, פחות או יותר כרכך. אז אם נסכם, דיברנו על הדייט השבועי, על החשיבות העצומה לקבוע זמן בשבוע, פנוי, חופשי, פתוח, שנכנסים אליו פנימה ומדברים יותר פנימה, לאישות שלך פנימה, מה עובר עליך פנימה, מה עובר עליה פנימה, תהליכים, הרצון לצמוח, דברים טובים שקורים ביניכם, דברים טובים שקבעו עליכם, ודברים שצריכים תיקון, צריכים אחרים, איתכם ביחד, אז כאתם מצליח להגיד, האם כל דבר צריך להגיד בזוגיות? טוב, זה כבר נושא. גם אמרנו קצת, שיש, אבל זה נושא אחר. טוב, בעזרת השם, שיהיה ברכת השם עלינו. והזוג שלו מתקדם, הוא מתפתח כבר. שנה ראשונה צריך ליווי, רבר. שנה ראשונה צריך ליווי. מה זה צריך ליווי? זאת אומרת, צריך לפחות מפגש אחד או שתיים, עם הדרך החתנים, לראות שכל בסדר, ומסתדרים ביחד גם הרמה, בכל הרמות. ועם מלווה בכלל, איך הולך איתכם ביחד? אם הולכם מצוין, עשו לשלום. אם צריכים קצת עזרה, קצת זה, יש חסידויות שיש להם ליווי שנה ראשונה, בילד אין, כל השנה. יש זוג שמלווה. דבר נפלא, אני חושב. אם לא צריך, שחרר, בסדר, אבל אם צריך, וזה לא נעים, כן נעים, אתה מתחפר, זה יכול מאוד לעזור, שנה שנה זה ליווי, להכיר, עולם חדש. אתה עכשיו תייר, הגעת לעולם חדש, תקלמת, הגעת לארץ חדשה. לא צריך הדרכה קצת, צריך ליווי קצת. אז זה טוב שיש ליווי, לא להתבייש מליווי. אורחים תהיו, מזל טוב, שנה ראשונה עדיין מזל טוב, עדיין מזל טוב.